שלום לכם. אני יודע שאתם מחפשים דרך אחרת לייצר הכנסה בחיים שלכם, ועל זה בדיוק אני עומד לדבר. העסק שלנו בנוי לאנשים עובדים. במצגת אתם תשמעו אינפורמציה על הזדמנות ענק שיש לנו בידיים כיום. אני אדבר על הכותרות כי חשוב לי שתבינו את העיקר. יש כאן הזדמנות גדולה עבורי ועבורכם. ההזדמנות הזו היא כלי לחיים של חופש, חירות והגשמה. שמי גל רון, אני בן 42, נשוי ואב לילד מדהים. במהלך ה-20 שנה האחרונות עשיתי קריירה מוצלחת של שכיר בתפקידים שונים וגם של איש עסקים עצמאי. היו לי שנים מצוינות, כלומר הצלחתי ברמה הכלכלית, אבל כשלתי ברמה המוסרית והאישית. עבדתי כל כך הרבה שעות מסביב לשעון שלא היה לי זמן חיים. העסק פשוט ניהל אותי. אל תטעו, רמת החיים הייתה טובה, אבל לא הייתה שם איכות חיים. נכון, 90% מאוכלוסיית העולם חיה במציאות בלתי אפשרית של החלפת זמן בכסף. אבל עבורי זו לא הייתה אופציה. חייבת להיות דרך אחרת. רוברט קיוסקי, שהוא הגורו של הכלכלה המודרנית, נותן פתרון. בניית רשת לקוחות. הוא אומר שהאנשים העשירים ביותר בעולם מקימים כיום רשתות. את כל האחרים מלמדים איך לחפש עבודה. היום הכל זז ברשתות. קונים, אוכלים ושותים ברשתות. פייסבוק, הרשת החברתית הגדולה בעולם. גל חדש זה שמונה על ידי טכנולוגיה סוחף אחריו עשרות מיליונים מכל העולם. אפילו דונלד טראמפ, המיליארדר הידוע, אמר כי אם הוא היה צריך להתחיל היום את הכל מאפס, הוא היה מחפש חברה צעירה שיש לה ביד מוצר מנצח, מצטרף אליה כצרכן מפיץ ומתחיל לעבוד. וכאן נכנסת ההזדמנות שלנו לתמונה. יש לנו בידיים את המוצר הטוב ביותר בעולם, בשוק ענק שמגלגל כ-40 מיליארד דולר ברחבי העולם. מדובר על שוק האומגה 3. מומחים מכל העולם מסכימים כיום כי אומגה 3 הוא תוסף מזון חיוני ביותר לתפקודי גוף ומוח תקינים. חוסר באומגה 3 גורם להפרעות קשב וריכוז, פתיל קצר, בעיות כולסטרול, לחץ דם, סוכרת 2 ועוד. בעצם כל התאים שלנו בגוף צריכים אומגה 3. כולם, מלמעלה ועד למטה, כולל המוח. הגוף לא יודע לייצר אותה בעצמו, ולכן הוא צריך לקבל אותה ממזונות כמו ירקות ודגים. בגלל שהמזון שלנו הפך למתועש, ליותר ויותר אנשים בעולם חסר אומגה 3. זהו הרוצח השקט מספר 6 בארצות הברית. כ-100,000 איש מתים מדי שנה ממחסור ישיר באומגה 3. וכך, בגלל צורך ממשי, התפתחה לתעשיית ענק. שוק האומגה 3, כבר אמרתי, מגלגלת מעל 40 מיליארד דולר ברחבי העולם, ורובו מגיע מדגים. וכאן מגיעה הבעיה. הבעיה הראשונה היא שאנחנו מרוקנים את האוקיינוס מדגים. פוגעים קשות באיזון האקולוגי, ולכן ה-National Geographic יוצא במתקפה חסרת תקדים כנגד הדייג המוגבר. מרוקנים את האוקיינוסים, תעצרו את רצח הדגים. מצד שני, מסתבר כיום כי האוקיינוסים מזוהמים בשלל מתכות כבדות ורעלים מסוכנים שמגיעים לתוך כמוסות האומגה 3 מדגים. היצרנים יודעים את זה, אבל אין להם פתרון. האומגה 3 מדגים מורעל. תיכנסו לגוגל, תחפשו תביעות משפטיות כנגד האומגה 3, הכל שם. תראו, שוק ענק, שוק עולמי ענק מגיע למבוי סתום. ואיפה שיש צורך שנתקל בבעיה, באה ההזדמנות. קבוצת חוקרים מהמכון הוולקני הישראלי חוקרת אלפי צמחים מתוך כוונה לחפש מקור חדש לאומגה 3. הם מוצאים צמח אחד ממשפחת המרווה, מרווה מרושטת, ובזרעים שלה הם מגלים שמן שמכיל 50% אומגה 3, ALA, זאת אותה אומגה שיש בחלב אם, וה-50% הנותרים אלו חומרים ששומרים על יציבות השמן. תבינו, שמן טהור, בכבישה קרה, ללא התערבות כימיקלים. נעשים מחקרים ובדיקות רבות שמגלות כי מדובר בשמן היציב והמשובח ביותר שהתגלה עד כה בעולם. נאספות עדויות עם תוצאות מדהימות. התגלית כל כך חשובה שהמכון הוולקני רושם עליו פטנט, והפטנט שייך למדינת ישראל. למכון הוולקני מגיעים הבעלים של חברת סטארט-אפ ישראלית שמחפשת את הדבר הגדול הבא. הם מוצאים את המחקר על שמן המרווה, עושים את המחקר והבדיקות שלהם ומקבלים עדויות עם תוצאות מצוינות. כשמבינים שיש להם זהב בידיים, הם מזדרזים וסוגרים הסכם בלעדיות מול המדינה על שיווק השמן בארץ ובעולם. הסכם תמלוגים למדינה על כל מה שימכר. לאחר בדיקת שוק רחבה מאוד, החליטה החברה לשווק את המוצרים שלה בין לקוחות בלבד. הם החליטו כי הם יתגמלו לקוחות ממליצים ב-50% מהרווחים שלהם. וזה לב העניין. מדובר בהזדמנות ענקית עבורנו לבנות במקביל למה שאנחנו עושים עוד היום, עוד עסק, עוד הכנסה חודשית שלחלקנו תהיה תוספת לחיים, ולחלקנו פריצת דרך כלכלית. כאן אני עוצר. את השאר תשמעו ממני בפגישה שנקיים. מה שחשוב לי שתבינו הוא שהעסק הזה מתאים לאנשים שיש להם כבר עבודה ומחפשים עוד השלמת הכנסה,
וגם ליזמים שחושבים בגדול. אנחנו מייצרים כאן מנגנון אמיתי שמייצר כסף. רשת של לקוחות שצורכים מוצר שהם רוצים ממילא לקחת, ואנחנו מרוויחים מכל לקוח כזה. כמה פעמים בחיים שלכם בא מישהו ונתן לכם הזדמנות להיות בריאים יותר, להרוויח המון כסף שמייצר חופש ואיכות חיים? כמה פעמים מישהו בא ואמר לכם, בואו איתי, אני אלמד אתכם, אני אתמוך בכם, אני אעזור לכם להצליח בענק. תראו, בעסק הזה יש התפתחות אישית מדהימה. אני מחפש את אלו שמחפשים. אם אתם כמוני, מזהים שיש כאן הזדמנות, תעשו לעצמכם טובה. צרו איתי קשר, תתקשרו אליי או תשלחו לי מייל. בואו נקבע פגישה. תשאלו אותי כל שאלה שיכולה לקדם אתכם, ותבדקו את העסק הזה כמו שצריך. שמי גל רון, אני אשמח לפגוש כל אחד ואחת מכם. שיהיה לכם המשך יום נהדר בכל מה שתבחרו לעשות. להתראות.